למה ללמוד את התואר חינוך חברה עם התמחות בספורט? אני התחברתי אליו כי אני באמת מאמין שהשינוי מתחיל מחינוך נכון, מחינוך טוב לילדים שלי, לילדים שלנו. אני חושב שהאנשים שלומדים פה בקריית אונו את התואר הזה, הם אנשים שיכולים לחנך דור שלם למצוינות, להישגים, ובאמת להעלות את הרמה של הספורט הרבה יותר. אני חושב שאנשי חינוך בסוף הם אנשים שיכולים לחנך דור של ספורטאים הרבה יותר טוב מאנשים שסתם גמרו קורס מאמנים של חודש, חודשיים. ופה לומדים את כל הכלים שצריך כדי לקחת ילדים צעירים ולהפוך אותם בסוף לאלופים אמיתיים, לא רק אלופים על המגרש, אלופים בחיים. נכנסתי לקריית אונו ללמוד את הדברים האלה כי אני באמת דואג לעתיד של הילדים שלנו, לחינוך, שכמו שאמרתי, החינוך עם הספורט, שתי האהבות שחיברתי ביחד, מתנגשות פה לתואר מושלם. אז מה לומדים פה? קודם כל יש את מקצועות החינוך, שזה ילדים נוער בסיכון, ילדים עם צרכים מיוחדים, כל סוגי הילדים שאנחנו לומדים איך לחנך. יחד עם זאת אנחנו לומדים איך להתעסק עם ספורט, לומדים על הגוף, פיזיולוגיה, לומדים לנהל קריירה, יזמות, ניהול, כל דבר שאתם רוצים לעסוק בו בחיים, זה לא רק בתיאוריה, לומדים פה גם את הפרקטיקה. מה עושים עם הדבר הזה שלומדים פה ואיך מיישמים אותו בשטח? אתם רוצים לנהל מועדון, מתנס, כל דבר, חוגים, כל מה שתרצו לעשות עם הדבר הזה, לומדים פה במעטפת הזאת בלימודים. כשפרשתי מטניס לפני 5 שנים, ידעתי שאני הולך ללמוד, ידעתי שאני רוצה תואר, יש לי תואר ווימבלדון, יש לי תואר רולאן גארוס, אוסטרליה, רציתי תואר ראשון. באתי לקריית אונו ופה, בתואר חינוך חברה עם התמחות לספורט, מצאתי בדיוק את מה שאני רוצה. חינוך וספורט. השילוב המנצח. אני חושב שפה קיבלתי המון המון כלים שעזרו לי ועדיין עוזרים לי בדברים שאני עושה ומתנהל ביום יום. מעבר לזה שלמדתי פה יזמות, למדתי פה לנהל את הקריירה בצורה שונה, למדתי פה דברים פרקטיים שהיו חסרים לי לפני שנכנסתי לפה. אני מאוד נהנה ללמוד פה, האווירה היא מדהימה, ואני חושב שאנשים איכותיים צריכים לבוא מתוך האקדמיה. אנשים איכותיים באים מתוך למידה, מתוך רצון להתפתח, ללמוד, וזה האני מאמין שלי. בגלל זה בחרתי ללמוד פה את התואר המאוד מאוד מעניין הזה.